שישים. שישים. בבנק. בבנק. אני רוצה לפתוח חשבון בנק. אני רוצה לפתוח חשבון. זה הדרכון שלי. זה הדרכון שלי. וזו הכתובת שלי. וזו הכתובת שלי. אני מעוניין להפקיד כסף בחשבון שלי. אני מעוניינת להפקיד כסף לחשבון שלי. אני מעוניין למשוך כסף מהחשבון שלי. אני מעוניינת למשוך כסף מהחשבון שלי. אני מעוניין לקבל דפוסי חשבון. אני, לקבל דפוסי חשבון. אני מעוניין לפדות המחאת נוסעים. אני מעוניינת לפדות המחאת נושאים. מה גובה העמלה? מה גובה העמלה? היכן עליי לחתום? היכן עלי לחתום? אני מצפה להעברת כספים מגרמניה. אני מצפה להעברת כספים מגרמניה. זה מספר חשבון הבנק שלי. זה מספר חשבון הבנק שלי. האם הכסף הגיע? האם הכסף הגיע? אני מעוניין להחליף את השטרות הללו. אני מעוניינת להחליף את השטרות הללו. אני זקוק לדולרים. אני זקוקה לדולרים. תן לי בבקשה שטרות קטנים. תני לי בבקשה שטרות קטנים. יש כאן כספומט? יש כאן כספומט? כמה כסף אפשר למשוך? כמה כסף אפשר למשוך? באלו כרטיסי אשראי אפשר להשתמש? באלו כרטיסי אשראי אפשר להשתמש?